שלום לכם, אלו פרק של אופן דר דוד, ואנחנו מסרטון חדש של הנרי סטיקמן קולקשן. אנחנו הולכים להמשיך ונשאר לנו עוד הרבה מאוד בשלבים האלה, הרבה מאוד כישלונות שעוד לא עשינו. אז פה סיימנו הכל, כאן גם בכלא בשלב הראשון סיימנו על ההתחלה את הכל, ונשאר לנו המטוס הזה עכשיו בעוד כמה בהמשך. אנחנו נתחיל מהמטוס ואני יכול לחוץ ישר על סקיפ אינטרו, וזה מדלג לנו כל הקטע בהתחלה, שזה אחלה. אה, אנחנו כבר פה. אין טעינה, אין שום דבר, איזה יופי, אוקיי. עכשיו אני רוצה לראות מפ. אוקיי, יש לנו מפה. ופה, בקטע הזה, יש לנו אחד מתוך שלוש שעשינו, אוקיי? אז אנחנו יכולים להיכשל פה בעוד הרבה דברים. אז בואו ננסה נגיד, מה לא עשינו? חומצה, בואו נעשה חומצה. בואו נשפוך לו חומצה. דפק. אוקיי, זה היה טוב. לא, רגע, אני פה. נעשה ריטראי. יש לנו עוד משהו אחד שלא ניסינו. לדפוק איך שניסינו, סיפור אולי לא. בוא נראה, שמנו פצצה ופשוט תעיף אותי, אוקיי, לא טוב. רגע, בעצם פה עשינו הכל עכשיו? יופי, 3 מתוך 3. אנחנו אומרים לזה הבא, יש לנו 1 מתוך 2, אנחנו הולכים לעשות עוד 1. וזה... אני חושב שדבק ניסינו? טרנס-דימיישנלייזר הזה? בוא נתחפש, זה נראה לי לא ניסינו. אני פשוט שם כובע, הוא פשוט מסתכל עליי, אמר לי, היי, אתה, מה אתה עושה? סמית' קוראים לך, נכון? מה אתה עושה, כן? אשתך ובהיריון משהו. אני חושב שקוראים לו סמית. אני אגיד לצ'יף. מה? פשוט שחררו אותי כאילו הביתה נראה לי. אוקיי, בוא נעשה ריט... לא, בעצם לא צריך ריטראי, עשינו כבר את זה. אוקיי, יש לנו פה עוד שתי דברים שלא עשינו. בוא נראה... ניסינו את זה פעם קודמת. את צ'ארלס גם. בועת כוח משיכה. יש לו משהו שיכול לשלוט על כוח משיכה. אני יכול ללחוץ? לא. למטה או למעלה? תלחץ, תלחץ, זה עבד? אוקיי, אוקיי, זה פשוט... לא, הוא הורג אותי, בואו נעשה עוד פעם. פלטפורם, נראה. אוקיי, נשגר לי פה משהו? אוקיי. זה שיגור את זה. השתגרתי בתוך זה. לא, זה שוגר בתוכי. אוקיי, משהו אחר. את זה עשינו הכל. אין איזה... חייב להיות פה מקום שזה כנראה מתפצל... מפה בטח. בואו נחזור לכאן. כנראה יש משהו ש... יכלנו לעשות, אוקיי, כדור תותח, יאללה בוא ננסה את זה. אני רואה מדברים, אני עובר פה עם המסוק, בום, התרסקתי לכאן. זהו? או, זה ממשיך, תברח, אני אעצור אותו. אוקיי, הגענו לחלק חדש לגמרי בדבר הזה. יש לי לייזר, בוא נעשה לייזר. אוקיי, עוד דפק, הדבר הזה מוציא נשקים. זה העיף אותי אחורה. לא טוב, לא, בוא נעשה כיסא בסוף, בוא נעשה טרסטר. אוקיי, נו. פשוט התרסקתי. אוקיי, אז כיסא, זה תמיד הדבר הכי מגוחך. קדימה, בוא נעשה כיסא. זהו, אוקיי, אני דורס אותו. לא, פשוט המשכתי. אוקיי, אנחנו פה. כולם לשמוע. יש לנו אזעקה, משהו, מצב חירום. יש בחור בתוך שקית פלסטיק. לא, הוא הולך להפיל עליי את זה. מהר, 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 אג'קט. יצאתי. אוקיי, זה עדיין דרס אותי? לא, זה דרס את הכדור. אני בורח, הוא בורח, אני רודף אחר. אוי לא, מהר. בינס. אוקיי, אני אכלתי אפונה והתחלתי להפליץ. אוקיי, אהבתי. בורח. היי, זה מהמונגה, זה אותו סאונד גם. יואו, נכון, זה אותם יוצרים. מטל בנד, אוקיי, לקפל מתכת, מה? אי אפשר, וואט דה פאק. השתמשתי בכוחות שלי, פשוט קיפלתי את כל המטוס לשתיים. רובוט ג'אמפ, בוא נראה. רובוט שקופץ. הוא הולך למעלה כאילו? לא, ממשיך. אני נופל עליו? לא. אני נפלתי, אוקיי, זה לא טוב. בוא ננסה רוקט ג'אמפ. קדימה, בוא נראה עליו. אני יורד למטה ו... הצלחתי. נכנסתי. מי זה? תפסתי אותך. לא, אתה לא. אני הולך לשגר יו-יו. מה זה? קרב יו-יוים? הוא תוקף. מה זה, איזה משחק אמור להיות? זה לא פוקימון. אני יכול לבחור כאילו? אני יכול לבחור. פאש. אוקיי, תקפתי אותו. כבר יש פה... כל זה נחשב לי כאילו דברים שאני צריך לעשות. אוקיי. הוא מת, זהו. רגע, הוא תקף אותי בעצם. הוא החזיר לי, בוא נעשה עוד פעם. איפה היו-יו פה? לא הבנתי. אוקיי, בוא ננסה לדקור אותו פשוט. עוד פעם רפרנס למשחק? נהיה לי פיינל פנטסי או משהו כזה. אוקיי, בוא ננסה... פייט! אוקיי, תקפתי. עכשיו הוא זורק עליי פצצות. לא? למה לי פצצות? יש לי פצצות? אוקיי, הוא הרג אותי. עוד פעם? טוב, בוא נעשה את זה עוד פעם. אוקיי, קודם ניסיתי לתקוף. עכשיו יש לי בליץ, סאפלקס, אני לא יודע מה זה עושה. לא יודע מה כל הדברים פה. מה? פשוט...
דחפתי אותו למעלה והחזרתי אותו למטה. לא הוריד לו את החיים, מה זה? הוא ירה עליי, מה זה? כמה הוא מוריד? מה זה 1300? מה זה פאק? משהו פה קצת לא פייר, אני לא יודע, הוא מוריד לי 1300, בוא נעשה טולס, כלים. צ'ונסו, אוקיי, אני דוקר אותו עם... או, 7523? זהו, מת? הצלחתי. הצלחתי? נראה שהוא מת, נראה שהוא הולך להתפוצץ. אוקיי, אנימטורים פה חסכו קצת באנימציה, אני רואה, עם כל הכביכול משחק הזה. ניצחתי. קיבלתי achievement גם. יאללה, ממשיכים. אוקיי, איך אני יורד מפה? גליידר, ג'ט בוטס, קדימה. נעלי... אוקיי, לא, זה כבד מדי. לא טוב. גליידר, בוא ננסה. נעשה לרחף לשם, ו... או, הצלחתי? זה היה קל. חשבתי, אני צריך את משהו אחר. אוקיי, הנה, נרף אחריו, תפסתי אותו. למה אני צריך אותו באמת? למה דווקא אותו? אני לא זוכר. אוקיי, תפסתי אותו. איפה צ'ארלס, שיקח אותי למסוק. הוא אומר, הבסת את יד ימיני, משהו. אני נותן לך את החללית הזאת. אוקיי, מה עכשיו? אני יכול לבחור אם להישאר, כאילו לקחת את ה... אוקיי. אני יכול להשיג, כאילו ככה, להיות המלך. לחצתי בטעות האמת, בוא נראה. היי, אני יורה עליו. לא, אני יורה לחון, על צ'ארלס. לא, הוא ירה עליי חזרה. אוקיי, זה לא הולך טוב. דאמיז. נזרוק את זה, אוקיי, אני לוקח את החללית הזאת לעצמי, הוא נתן לי אותה. שהוא בא לחפש אותנו, אוקיי, מחפשים אותנו. אני בטוח שלהנרי היה תוכנית. אוקיי, אוקיי, זהו. פרחתי להם, זהו, הצלחתי? אני המלך של הקלן הזה? הצלחתי. אני מלך הפשע עכשיו. אוקיי, אבל יש לי עוד מלא דברים לעשות. אני חושב שיש עוד משהו שאפשר לבחור בהתחלה? חייב להיות. אוקיי, בוא נראה עכשיו, פה פספסנו המון דברים, ופה אני כמעט בטוח שיש עוד משהו, יש פה מקום לעוד משהו, בוא נראה, נגיד אני בוחר את זה, עשיתי פה קודם קאנון, בוא נעשה גרפל גן, בוא נראה, נתפסתי, בום, קיבלתי מכה לראש, אבל, אוקיי, הגעתי, יופי, אז זה החלק השלישי שלא עשינו עדיין, אוקיי, פצצה, לא יודע למה, יאללה, בוא נזרוק, וואו, מה זה, זה גדל, למה זה גדל? דפק, אין לי לאן לברוח, אוקיי, יפה, לא חכם במיוחד, expanding foam, בוא נראה מה זה, לא, נגמר. אוקיי, זה התפוצץ עליי. ג'וי בזר. אוקיי, יש לי משהו שמחשמל ביד, ואני שם את זה על ה... אוקיי, לא, זה חיבת הכל, לא! לא! שיט, אוקיי. אז אני מניח שלי חכות פשוט? אוקיי, אז אני מחיים פה כל היום כאילו? לא, הנה. שנכנסתי. יפה. אני יכול לזוז? אני יכול ללחוץ על דברים. בוא ניקח את המפתח. יש מפתח, בוא נראה, מחשב, אני יכול, אני לא עושה כלום, אוקיי, הוא עושה הכל, בוא נראה, דברים מפלילים רשום שם. אוקיי, עבר, מה? לא הבנתי, מה זה המשחק? לא הבנתי מה קרה פה. מה? זה פשוט עבר לי בין איזה שלוש מסכים, לא הבנתי. אוקיי, כאילו פשוט תעלו עליי, אני מניח. התחלתי לשחק במשהו. אוקיי, אז המחשב לא טוב, יש לי פה ונט, אבל יש לי מפתח. טוב, בוא נעשה דרך הוונט, קצת סס. בוא נראה, פשוט נשך עוד. בוא נראה. הנה היהלום, אני צריך יהלום? אני לא צריך יהלום. זה פשוט זרק אותי חזרה לפה. אוקיי, אז אני כאילו פה באותו מקום שהגעתי קודם, רק שעכשיו הגעתי בדרך אחרת, אני יכול לעשות ליפ, אני לא יודע מה זה אומר. מה? זהו, פשוט קפצתי? אוקיי, זה לא שקפצתי פשוט גבוה, זה פשוט הוא עשה איזה תנועה עם החללית. למה קורא לזה חללית? זה מטוס כזה. פה מישהו לחוד? אני משחרר אותו. אני משיג חבר חדש עכשיו, שאני אוכל... עשיתי איתו משימות אחרי זה? בוא נראה, עכשיו מה אני צריך לעשות? אני יכול להיות מחשף, יאללה. אוקיי, הקפאתי את עצמי, לא טוב. בוא ננסה האק, בוא ננסה לפרוץ. אני עשיתי את המשימה ש... וואט דה פאק, התחשמלתי, לא? גם לא טוב. אוקיי, בוא ננסה... פפרי... לא, בוא ננסה... רטרו גלוב, מה זה? כפפה ש... מה היא עושה? כלום, אוקיי. פפרי ריזור, לא יודע מה זה. זה פשוט מדפיס אותי על דף. וואט דה פאק. אוקיי, נו. ועכשיו מה, אני פשוט דף? ואני עברתי לבד או ש... אני פשוט זז בתור דף, אוקיי, יפה. והפכתי לרגיל. הנה יהלום. וואי, יש כל כך הרבה דברים לבחור. לא יודע מה זה, בוא ניקח את זה. אני דוקטור אוקטופוס. היי, הוא מרביץ לי, היי. בואו נעשה גרביטי מניפולייטור, בוא נראה. זה גרביטי גן, מאלפלף. אוקיי, יפתי את זה החוצה, זה לא טוב. בואו נעשה שרינק אנד גרו. מה, אני יכול להקטין כאילו את היהלום? יופי, נשים את זה בכיס. אוי לא, הם קלטו אותי. מי זה האיש הזקן הזה? אוקיי, הפעלתי איזה הזקה בוולט. הוא אומר כזה, מה? הוא בוגד בנו? כאילו הם קלטו שאני גונב את היהלום. אוקיי, הוא קרא לאנשים, אוקיי.
היה לי מהמסוק, פשוט ירו עליי. לא, אני הולך למות. לא, המסוקים יורים. למה לא עשו את זה מלכתחילה? למה הם שלחו אותי לזזל? לא יודע, בוא נבחר סתם, של, יאללה. כזה של צו, אופס, מה? מה זה עזר לי? אוקיי, אני לא מת לפחות. אוקיי, אז שאני כן מת. ארמור. אוקיי, מה זה? זה פולאוט. יאללה. אני רץ על ה... פשוט פוצץ, ואני שורד על הזזל. What the fuck? מה זה אמור להיות? לא הבנתי. לא הבנתי מאיפה זה. אוקיי, היום אצלי להתרסק, יאללה, נראה לי הצלחתי. לא, הם עלו אליי, שיט. תשים את הארמור, תשים את הארמור. אוקיי, הם רבים ביניהם, משתי צדדים. יש פה את הספיים מי. איך כולם משחק, יאור, שכחתי. טים פורטס. אוקיי, מה הם עושים? הוא יטפל בזה. מה, מי זה? זה הטובים או הרעים? לא הבנתי. הם פה, כולם רעים פה, אני הטוב היחיד. אוקיי, בוא נראה. אני יכול לבחור דיסק עכשיו. לא יודע מה זה. או, דפק. פשוט חותכים פה הכל עם לייזר. מה? פשוט מרחו לחלל. היי, היי, רגע, אני. אוקיי, אני מת. בוא נעשה דיב. מה זה דיב? הוא מפעיל משהו. אוקיי, פיצוץ. אוקיי, זה הורג את כולם. גם אותי אבל אני מניח. כמובן שזה הורג אותי, כן, זה לא טוב. אוקיי, הם פשוט התאבדו. למה עשיתם את זה? כאילו, הם גם לא יודעים מה הדיסקים עושים. יש להם דיסקים שם, אין לי מושג מה הם עושים. טוב, בוא נעשה ריטרה, יאללה, בוא נעשה את הדבר המחוק הזה. רידינג דיסק. לואודינג גייבן, אוי לא, גייבן. מסטים, מוואלב. אוקיי, מה קורה פה? נפתח משהו שם, ו... יוצאים הנחות של סטים עכשיו. מה זה? אוקיי, פשוט קרס, הירו, סטייק אוברפלור. אוקיי, זה לא יכול למצוא את גייבן נקודה DLL. הייתי בטוח קרס באמת, וואי, עבדו עליי. טוב, נשאר לי רק פרוטוטייפ, קדימה, בוא נראה מה זה. אני פשוט אנשים עם חליפות מוזרות. אוקיי, הם רבים ביניהם, המסוק... או, הוא עבר בתוך המסוק כאילו? או, פשוט הרג את הרעים, אני עדיין פה. או, הנה הוא, הוא גנב לנו את היעלום. הם רוצים לברוח? לא הבנתי. למה הם עוזרים לי? הוא עצר כדי להשתין כאילו, הוא לא ראה אותי. ולקחתי לו את החליפה. אוקיי, הנה המסוק. מה אני צריך לעשות? אוקיי, הם שונאים אחד את השני? תן לו ללכת. למה? למה שיעשה את זה? יש לנו את מה שאנחנו צריכים, הוא לא שווה את ה... את הבלגן כאילו. יכלתי לפרק אותם, אוקיי, ברחתי פשוט כי נתנו לי לעבור. זה מאוד מוזר, מאוד מאוד מוזר. אבל אוקיי, הצלחתי כבר את שלושת הסופים. סופות? סופים. ונשאר לי עוד כמה דברים לקשל בהם בתכלס, אבל שלושת הדברים הצלחתי. אני מניח שבשלבים אחרי זה שנתן לי לבחור מי עשה איתי את המשימה, נגיד לקחתי את אלי פעם קודמת, את הבחורה היא, אז עכשיו אני יכול לבחור אנשים אחרים, כי נגיד בסוף הזה אני הופך לה... מנהיג שלהם, אז זה נחמד. אז בוא ננסה, נגיד יש לנו פה כל מיני דברים שלא עשינו בלמעלה, בוא נעשה הכל, נגיד פה יש לנו עוד כישלון אחד שלא ניסיתי, בוא ננסה להשתלט לו על המוח, אני חושב, ניסינו את זה? לא, מה הוא עושה? הוא שם את הכרטיס עקום. מה? לא, זה לא טוב, לא הבנתי. רגע, אבל זה מה שהייתי צריך? לא, לא מניו, מה עשיתי? זה כן היה זה? כי אני לא רואה את זה. כן, זה כן הזה היה, אוקיי, יופי. בואו נעשה פה, יש לנו 2 מתוך 3, יש לנו עוד משהו אחד לעשות. אוקיי, אני יכול פשוט לחכות, אני מניח שזה מה שלא ניסינו. אוקיי. הוא ראה אותי. כזה, היי. אוקיי, יופי, עשינו גם את זה, ונשאר לנו פה עוד משהו אחד. גז מרדים? אני מניח שאת זה לא ניסינו? לא, ניסינו את זה, אני זוכר. מעיף את זה אחורה בגלל הרוח. פלשבנג, את זה ניסינו? רימון, למה קפצתי על זה? אני לא רואה כלום, פשוט קפצתי. לא, לא טוב, אוקיי, אבל פה ניסינו הכל, יופי. עשינו הכל. עכשיו, בשלב השני הזה שזה החדש, שתי אלה החדשים, בוא נראה פה, יש לי 0 מתוך 3. זאת אומרת שלא נכשלתי בכלל, בוא נעשה ספייקס. הפכתי ל... אוקיי, זה לא עזר. בוא נעשה... בוסט. ביג בוסט, בוא נראה, ו... אוקיי, זה משהו אחר הרג אותי. ונשאר לי כנראה לחכות פשוט, בלי לעשות כלום. שזה פשוט ירסק אותי ככה.
או, כן, יופי. ועשינו פה הכל, עכשיו יש לנו פה 0 מתוך 3. נמשיך. עודף אחריו. תפעילו את הדלתות. אוי לא, הדלתות. ואני מפעיל מטל פיסט. וזה הולך להפיל אותי כי זה כבד. לא, זה לא עזר. בואו ננסה משהו אחר. לא ניסינו וורפ, בואו ננסה וורפ. מה? אוקיי, זה יהיה לחכות או וורפ? נראה לי זה יהיה לחכות. כי לא לחצתי בזמן. אוקיי, עכשיו מהם, וורפ. או, שיגר אותי, לאן? זהו, אני פשוט מת. או, הופעתי לי. דפק. אוקיי, זה לא עזר. ופה יש לי 3 מתוך 6, וואו, אוקיי. יש פה המון דברים. בוא נהיה, ביו-יו נגיד לא עשינו כלום, חוץ מזה משהו אחד. אוקיי, בוא נגיד PSI, אין לי מושג מה הדברים האלה אומרים. PSI פלאש משהו. אני לא יודע, זה רושם לי דברים, אבל זה מהר מדי. אוקיי, פשוט הפסדתי מזה, זה לא עזר. בוא נעשה גודס. יריתי עליו משהו, אבל זה לא מראה כלום, זה בלי אנימציות. אני אומר, היי, ניצחתי, גם את זה אפשר? אין לו דרך לעבור את זה. הנרי הרוויח מלא XP. אוקיי. אז קיבלתי עוד achievement על זה. מגניב? אבל רגע, אני רוצה לחזור. למרות שפה לא ניסינו את זה, ביפט אפ. בוא ננסה. לוקח סטרואידים, ו... what the fuck? פוצצו לי הרגליים מרוב שרירים. אוקיי, בוא ננסה... פה יש משהו שלא ניסיתי גם, ביו-יו, עוד אחד. דיפנד לא ניסינו, בוא ננסה להגן על עצמי. אוקיי, הוריד לי מלא דמג' בכל מקרה. קיצר אני מת. אוקיי, נשאר לי משהו אחד, אני מניח שזה פה, עם הסכין. מג'יק, נראה לי לא ניסינו. או, אני פשוט מתפלל. או, הוא עשה הגנה. או, ואני רואה עליו. אש! לא, הוא החזיר לי את זה. אוקיי. טוב, אבל עשינו פה הכל, נכון? 6 מתוך 6. אוקיי, בוא יש לי 1 מתוך 2. לא ניסיתי פה. איך 1 מתוך 2? כנראה יש כמה דרכים להצליח את זה. אוקיי, נגיד, את שדלי לא ניסיתי, בוא ננסה מצנח. ונפלתי מצניח ו... או, לא, הוא נפל לי. אוקיי, אופס. אוקיי, ויש לי טנק. למה טנק זה רעיון טוב? או, אני נופל עם הטנק. מה, הוא יתפוס את הטנק? לא, אי אפשר לשרוד שנופלים בתוך טנק, זה לא עובד ככה. אוקיי, אבל אני מניח ששרדתי. הנה הגנרל. או, הנה צ'ארלס. או, הנה, הוא הביא לי טופס על זה שהם סולחים לי מהכל. יופי! אחלה דבר, הצלחנו בעוד דרך. וואי, עשינו היום מלא הצלחות, כאילו, הצלחנו לעשות את אותו שלב באיזה 5 דרכים שונות. אוקיי, בוא נפתח את המפה רגע, כי יש לי פה, בזה האחרון, עוד כמה לעשות. נגיד פה, מה לא עשיתי פה? לא עשיתי את המעלית. בוא נראה, נכנס למעלית, וזה מוריד אותי, פשוט העיף אותי מהחלל. אוקיי, לא טוב. בוא ננסה פה, 0 מתוך 3. בוא נראה. עיפרון קסום. אני יכול לצייר... מה זה? מה? מה זה אמור להיות? לא הבנתי. אוקיי, זה לא עזר. סקרץ' צ'וויס, מה זה? סוכריות כלשהם. ש... או, הם עפות אותי לגמיש. ואז זה הורג אותי, אוקיי. בטלפורטר שאף פעם לא עוזר בשום דבר. זה משגר אותי למקום גרוע. בוא נראה. משגר אותי לאותו מקום או ש... או... לא, הנה, משגר אותי. לבויד. מה זה פה? כן, לבויד. נכשלתי, אוקיי. ונשאר לי פה 1 מתוך 3. בואו ננסה... ארמור, ניסינו, בית זה ניסינו. בואו ננסה אמברלה, מטריה. אוקיי, וזה מעיף אותי. לאן? כזה ביי. או, והפיל אותי עוד פעם. לא. בואו ננסה פרופיין טנק. מיכל של גז פרופיין, אני לא זוכר קוראים לו בעברית. או, באיזה יפיץ הזאת. טוב, זהו, סיימנו פה הכל, עשינו הכל. ייי. אם אני חוזר עכשיו למניו... מה? 58? רגע. 58. שלמנו הכל. יש לבים סודיים? אולי בסוף כזה? לא הבנתי. בהתחלה? לא, פה גם ניסינו הכל. יו, מוזר. אוקיי, אני, אין לי מושג מה פספסתי פה. מה שעשיתי 58 מתוך 60, כנראה יש משהו סודי. ואתם תגידו לי בתגובות מה זה הדבר הזה, כי אני אין לי מושג. אז אם אהבתם את הפרק הזה, תתנו לייק, תירשמו את הלושה, אם תעקבו את הטוויטר, תרשמו תגובה למטה. אם אתם רוצים לקנות מרץ של הערוץ, אז יש קישור בתור הסרטון. אם אתם רוצים להצטרף למועדון הביצים, כאן קישור בתור הסרטון. ואלה נתראה בפרק הבא של בוף. להתראות.